החשבון הלוגי. אני לא יכולה לקרוא את זה. משעמם לי כל כך. שום דבר לא קורה לי אף פעם. אני סתם תקועה במקום הנורא הזה. אם זה בתור חברה, אני... ארנב לבן. אוף, אין שום טעם. טוב. עדיף לרדוף אחרי ארנב לבן מאשר לא לעשות כלום. ארנב לובש חליפה? ארנב לובש חליפה! עם שעון כיס! רבע לאחת! או לא, לא, לא! מאוחר, מאוחר מאוד! ארנב מדבר לובש חליפה עם שעון כיס? השני של העולם. אולי זה ארנב אוסטרלי. נו באמת. בשם האוזניים שלי, אני באמת מאחר. אדון ארנב, חכה! לאן הוא נעלם עכשיו? היי, זה לא היה כאן קודם, נכון? את הארנב. קטן מדי. מי צריך ארנבים? זה הגן הכי יפה שראיתי בימי חיי.
אותם. זה בטוח לא היה כאן קודם. שתי אותי. לא כתוב כאן שזה מורעל. מריח טוב. זה טעים. טעם של עוגת דובדבנים, פודינג, אננס, עוף צלוי וטופי, הכל מעורבב. מוזר מאוד. עכשיו אוכל לצאת דרך הדלת אל הגן הנפלא. טוב, אוכל את זה. אם אני אגדל, אגיע אל המפתח. ואם אני אקטן, אוכל לזחול תחת הדלת. תחסל אותי, אימא אחר. תחסל. סלח לי, אדוני. אני מאחר. ענק. חכה, חכה, אדון ארנב. הכפפות שלך. נדמה לי ש... מה קורה לי עכשיו? הכפפות? עכשיו אוכל לצאת אל הגן היפה. או לא, לא שוב. אולי אוכל לשבור את הדלת. אופס. זה מלוח. זה לא נראה כמו אוקיינוס. אני יודעת. הדמעות שלי. אסור לי לטבוע. זה יהיה טיפשי לטבוע בדמעות של עצמי. חבל שבכיתי כשהייתי גדולה. הצילו! הצילו! בוא הנה. יום טוב לך, מרח בר. יום טוב? זה היום הנורא ביותר בחיי. הייתי עסוק בענייניי ואז ספלש! טבעתי! אולי אתה יכול לומר לי במקרה איפה החוף? לא, לא יודע. אולי הוא שם. נקווה. סלח לי, מר עכבר. אתה שוחה בצורה בלתי שגרתית. קוראים לזה שכשוך עכברי. המצאתי אותו בעצמי. באמת? מותר לך לנסות אם תרצי. תודה. אבל הזנב שלי לא מספיק ארוך. אולי את צודקת. מעניין מאוד לדעת מי נתן לים להיכנס לכאן. למען האמת, אנחנו לא שוחים בים. תבין, אני בכיתי ואז... כשאתפוס את האחראי, אני אנגוס את האף שלו
אמרת משהו על בכי? שום דבר. תראה, הנה החוף. נעים מאוד. קוראים לי אליסה, וזה מר עכבר. אוי, ביל. ביל על התאה. אני זקן וקשה לי לשחות בים. אבל זה לא ים. מה זאת אומרת? זה לא ים. או, שום דבר. או, לא. איך אני אייבש את עצמי? אותי זה בכלל לא מדאיג. כמו שאומרים, ברווז שוחה כמו דג במים, ולא לטאה שוחה כמו דג במים. לטאות לא אמורות לשחות בים. זה לא היי... טוב, לא חשוב. או, אני רק טוב כל כך. איך אצליח להתייבש? מייבש את עצמנו בתחרות ריצה. מי אתה? דודו, כמובן. קדימה, נתחיל לרוץ. אבל הדודאים נחדו. כן? אני חשבתי שהדודאים נכדו. אז הם לא, נכון? משום שאני כאן, נכון? את לא רואה? אתה בהחלט כאן. טוב, בואו נרוץ. אתה עמוד כאן. ואתה עמוד כאן. אתה עמוד שם. אני לא רטוב, אני לא רוצה לרוץ. שקט כבר. מוכנים? עיקרון? צא! זה בהחלט מרוץ מוזר במיוחד. אולי, אבל הוא מאוד מייבש. קוראים לו מרוץ ועידה. ואיך יודעים מי מנצח? לא יודעים. ואיך יודעים שהמרוץ הסתיים? לא יודעים. נחמד, לא? קדימה. מהר יותר, מהר יותר. אוי לא, אוי לא, אוי לא. אני זקן מדי בשביל זה. אוי, אוי. סלח לי, מר דודו. אתה יודע איך מגיעים לגינה היפה שנמצאת מהצד השני של הים? גינה? גינה? מניין לי לדעת משהו על גינות? הרי הכחידו אותי. יוהו, היי, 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 את. איפה הכפפות שלי? שכחתי אותן שם, לצערי. שכחת אותן שם? הנה, לכי הביתה, תביא לי זוג כפפות חדש. אבל... משם, מהר. איזו ילדה טיפשית. נכון. היא ממש דודו. אליסה מחפשת למצוא את האמת, מה הפלא שאת לא מוצאת, את בעולם אחר. אליסה, זה מקום שהצוף הוא מופלא, לחלום על מה שטוב לך. זה כל כך טיפשי לבחור זוג כפפות בשביל ארנב. לא כתוב שתי אותי, אבל אני בטוחה שיקרה משהו מעניין. מצוין! אולי אני אגדל עכשיו. הייתי צריכה להמתין עד שיצא החוצה. מעניין אם בתים הם כמו נעליים ואפשר להחזיר אותם אם הם לוחצים. הבית הזה בהחלט נעשה קטן עליי בכמה מידות. גברת צעירה, גברת צעירה,
איפה הכפפות שלי? סלח לי, אדון ארנב. לא עכשיו, וויל. אני רוצה שהילדה הקטנה הזאת תביא לי את הכפפות. לא כל כך קטנה. על מה אתה מדבר, וויל? למה היא עושה את זה? קטנה או גדלה כמו יויו. צאי מהבית שלי בזה הרגע. היא לא יוצאת. היא בהחלט לא יוצאת. לא, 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 לא. אני צריך כפפות. ביל, תוציא את הדבר הזה מהבית. מה? מהר, תסלק אותה החוצה. או, אני זקן מדי בשביל דברים כאלה. סלק אותה, תוציא אותה. או, אני לא אוהב את זה. החוצה! צי! החוצה! מספיק! זה מדקדק! תפסיק עם זה! תפסיק עם השטויות האלה, ביל. אני צריך כפפות. אנחנו נצטרך לשרוף את הבית. כן, לשרוף את הבית שלי? לעולם לא. נחפש פתרון אחר. זה חייב להצליח. וואו, דלק את הפרקים שלי. עוגות? מעניין מה יקרה אם אוכל כמה מהן. זה יותר טוב, אולי. ילדה חוצפנית, איך את מעזה? גנבת! אני יודעת שעצים אמורים להיות גדולים, אבל... או שהיער זה פשוט גדול מדי, או שאני פשוט קטנה מדי. או לא, זה תלוי בי. רגע אחד. אני צריכה לאכול או לשתות משהו. זה בדרך כלל עוזר. מי את? אני כבר לא יודעת. תסבירי את עצמך. אני לא יכולה להסביר את עצמי, משום שאני לא עצמי. אני לא מבין. בסך הכל רציתי להיכנס לגינה היפה, ועכשיו אני כאן, בגודל של 2 מילימטר, מדברת עם זחל כחול. אני בגודל 2 מילימטר? מה כל כך רע בזה, אה? כלום, אדוני. שום דבר. לא רציתי לפגוע בך, אבל אני טעיתי בגודל. טעית בגודל? אל תהיי טיפשה, ילדה. את בדיוק בגודל הנכון. אני בגודל של זחל, ואת בגודל של ילדה קטנה. יותר מדי קטנה, לצערי. את ממש לא הגיונית. בסדר, שיהיה לך יום טוב. רגע, חכי רגע. אני רוצה לספר לך משהו. מה? אני רוצה לספר לך מה אני יודע על הגינה היפה שלך. תמשיך בבקשה. אני לא שמעתי עליה מעולם. או, תודה רבה לך. רגע, רגע. יש לי עוד משהו לומר לך. ומה עכשיו? הפטריה. מה עם הפטריה? נקסי בצד אחד ותוכלי להיות גבוהה. נקסי בצד השני ותוכלי להיות נמוכה. אבל באיזה צד לנגוס? ועכשיו, באיזה צד לנגוס? או לא, זה הצד המגביה. אה!
עכשיו אני קטנה מדי. זהו, הגעתי לגובה הנכון, ועכשיו אמצא את הגינה. אולי הם ידעו איפה הגינה. סלחי לי, גברת, סלחי לי. לדוכסית, הזמנה למשחק קריקט עם המלכה, בבקשה. למה אתה לבוש כמו שומר סף? משום שאני שומר סף. ואני חשבתי שאתה דג סף. אז טעית. מה לעשות עם זה? אתני את זה לדוכסית. היא גרה כאן. תינוקי, תשתוק. עוד פלפל. צריך להוסיף פלפל למרק. סלחו לי, מי זאת הדוכסית? לא, אני. אותי את מחפשת, מה את רוצה? יש לי הזמנה למשחק קריקט עם המלכה. מה? עוד פלפל! צריך להוסיף פלפל! צ'או! לא! זה מספיק! היא צודקת! צ'או! מי שאל אותך? למה החתול מחייך? זה חתול צ'סייר! טיפשה! יותר מדי מלח! ולא מספיק פלפל! תראה מה עשית! עם הטבח הגזן את אמא הוא סתם מעצבן כי הוא כבר מזדקן. אני כועסת על ילדי ואם צריך בועטת, אבל ילדי תמיד נמצא איתי גם כשאני צועקת. אוף, מי את התינוק הזה? אני צריכה להתכונן למשחק. חתול צ'סייר, אמור לי בבקשה איך להגיע לגינה היפה. זה תלוי אם את באמת רוצה להגיע לשם. רוצה מאוד, מאוד מאוד. אם כך, תגיעי לשם בכל דרך. מה זאת אומרת? בכיוון הזה גר הקובען, הוא די משוגע. בכיוון הזה גר השען, וגם הוא די משוגע. הם לא יוכלו לעזור לי אם הם משוגעים. כולם משוגעים כאן. אני משוגע, את משוגעת, הוא משוגע. אני לא משוגע! מאין לך שאני משוגעת? את הרי כאן, לא? זה נכון? רואה? מי יודע איך נמצאת הגינה? הקובען או השען? את צריכה למצוא את התשובה. באמת? איזה חתול מסקרן! לא, לא, לא מסקרן כלל. משונה, כן. משוגע, כן. אבל מסקרן, לעולם לא. למה לא? ילדה חביבה. הסקרנות הרגה את החתול.
המצב הזה מוזר מאוד. נדמה לי שאני צריכה לקבוע. אליסה מחפשת למצוא את האמת, מה הפלא שאת לא מוצאת, את בעולם אחר. אליסה, סלחו לי, אין מקום, אין מקום, לכי מכאן. יש כאן המון מקום. טוב, בסדר, שתי קצת תה. או, תודה רבה. אבל אין עוד תה, אף טיפה. אז למה הזמנתם אותי לתה? את צריכה להסתפר. אל תתחיל עם הערות אישיות. את צריכה לומר למה את מתכוונת? למה שאני אומרת. בעצם, מה שאני מתכוונת, זה אותו דבר. לא נכון, בדיוק כמו שיש לי מה שאני רוצה, שונה מ-אני רוצה מה שיש לי. או, אני רואה מה שאני אוכל, שונה מ-אני אוכל מה שאני רואה. וזה בדיוק כמו שכשאני ישן אני נושם, שונה מ-אני נושם כשאני ישן. אצלך זה אותו דבר. האם תועילו בטובכם, רבותיי, לומר לי איך להגיע לגינה יפה? אולי. אם את תאמרי לי מה התאריך היום. הראשון. אחד ביומיים. אני מסתי מהזמן. אתה לא מתנהג לזמן בנימוס? אילו היית מכירה את הזמן היטב כמוני, את לא היית מרחבת עליו. עליו? כמובן. הזמן זה הוא. אני מבין שאת לא שוחחת עם הזמן מעודך. לא, אבל אני יודעת למדוד אותו בשיעור פסנתר. או, הזמן לא אוהב להיות מדוד. לא. אם תלמדי להתיידד עם הזמן, הוא יעשה כל מה שתבקשי ממנו. מה אפשר לבקש ממנו? תוכלי לבקש שתגיעי תמיד בזמן לבית הספר, ואם השיעור משעמם אותך, בקשה קטנה ואחת וחצי, ארוחת צהריים. ואם אני לא רעבה? פשוט, את נשארת באחת וחצי עד שתהיי רעבה. אתם נשארים תמיד בשעת התה? לצערי כן, משום שאני רבתי עם הזמן. מה קרה? הייתי בנשף של המלכה ושרתי שיר. דיגדוג, דיגדוג, זה מדגדג. ועוד שחקוק, בלי פיקפוק. אולי את מכירה את זה? אני איני אוהב איסוס, לכן אני לא סוס. ואז המלכה קפצה ואמרה, מספיק, אתה לא בקצב, אתה רוצח את הזמן. אני אמרתי, אני רוצח את הזמן? ואדון זמן שמע אותי, והפסיק לעזור לי מאז. ומאותו יום, השעה היא שש. למה עשינו זאת? אין לנו זמן לשטוף כלים, ולכן אנחנו עוברים מקום. אני מבינה. אמרתם שאתם מכירים את הדרך לגינה היפה. לא, לא שמעתי עליה. גם אני לא, אני לא יודע על מה את מדברת. ילדה טיפשית. אני לא חושבת. אז אל תדברי. באמת? סליחה. או תה? אני אשמח לחוס תה. מצוין. משוגעים, אתם משוגעים. אני כבר אמצא את הדרך לגינה לבדי. מוזר מאוד. הגינה יפה. איזה ורדים יפים. הם לא נראים אמיתיים. יש להם ריח של צבע. זה באמת צבע. היי, לב, אתה צבעת עלה. לא שמתי לב, ואתה צבעת את היד של יהלום. מה? או, לב, למה עשית את זה? אני?
טילטן עשה את זה. אתה? למה אתם צובעים את הורדים באדום? משום שהם צריכים להיות אדומים, אבל לב צבע אותם בלבן בטעות. אני? ואם המלכה תגלה, היא... תערוף את ראשנו. אוי, לא! לא, המלכה מתקרבת! שהוא צבע את הורדים האלה באדום. מי אחראי לכך? זהו. כולכם אשמים. ירפו את ראשם. ומי את? אליסה. הוד מעלתך. אתה יכול לשחרר אותם, היא לא תרגיש. פיליפ! כן, יקירתי. הקר את אליס, היא תשחק איתנו קריקט. או, נעים לי מאוד. קדימה, נלך. אני חייבת לך התנצלות. זה לא חשוב, העיקר שהרגל שלך נקטה את הארובה. אני מקווה שהחזיר שלך, התינוק שלך, בסדר. האמת, נזפתי בו קשות לפני בואי. המשחק עומד להתחיל. הילדה הזאת צריכה כדור ומחבט. בבקשה, יקירתי. כדור ומחבט. הוד מעלתך, לדעתי יש כאן פלמינגו וקיפוד. ירפו את! אנחנו משחקים עם פלמינגוים וקיפודים. זה הופך את המשחק למעניין יותר. אני חושבת שזה המשחק הנורא ביותר ששיחקתי בחיי. זכרי שאסור לך להביס את המלכה. למה לא? אם תביסי את המלכה, יערפו את ראשך. נורא והיום. המלכה הזאת היא סתם.
היא סתם שחקנית נפלאה. אין לי סיכוי נגדה. כל הכבוד, מכה נפלאה. עוגות, התכבדו בעוגות של המלכה. לא תודה. או לא, תודה רבה מלצר. עוגות, גברת. תודה רבה לך, אני כל כך רעבה. מצוין, מתוק ומולוח. ואני נשארתי באותה מידה. אני מצאתי מישהו. או, חתול צ'סיאל, זה שוב אתה. מצאתי מישהו שיודע על הגינה היפה שלך. בגינה הזאת הפרחים לא צבועים, נכון? מובן מאליו שלא. בואי איתי. הוא יודע. שלום. הדודו? את חשבת שיכחידו אותי, נכון? הוא לא יודע איך הנגינה? אי אפשר לדעת. אני לא יודע איך הנגינה, אני רק דודו. אני חוזרת למשחק הקריקט. עצב חזיר יודע. מי? עצב חזיר. אקח אותך אליו. בסדר. בואי אחריי. מה אעשה? היא רוצה להגיע לגינה היפה. מה הטעם? אין לי עוד כוח. אבל מה קרה לך? אל תשאלי. מה קרה לו? הוא צב חזיר. הם תמיד מתלוננים. למה קוראים לו צב חזיר? משום שאני לא צב אמיתי. זאת הבעיה שלי. אני מצטערת לשמוע. אתה יודע איפה הגינה שלי? לפני שנים רבות, כשהייתי צעיר, היה לי מורה, צב חזיר, קראו לו מלמד. אם הוא היה צב, למה קראו לו מלמד? משום שהוא לימד אותנו, ילדה טיפשית. כן, דודו אמיתית. מלמד, המורה מלמד, תפסת? הגינה, מה עם הגינה? מסתורין. זה מסתורין מאוד סבוך. הגינה? לא, גיאוגרפיה. דיברתי על גיאוגרפיה. בבקשה, אני רוצה להגיע לגינה יפה. טוב, בסדר. אני אומר לך היכן היא. אמור לה, אמור לה. טוב, את הולכת לשם. המשפט מתחיל! המשפט מתחיל! המשפט מתחיל! המשפט? אני אוהב משפטים. ומה עם הגינה שלי? לא חשוב, בואי נלך למשפט. נא ואכנס את הנאשם. הביאו את הנאשם. הביאו
הביאו את הנאשם! הביאו את הנאשם! ירפו את ראשו! סבלנות, יקירתי. קודם צריך לערוך משפט. אני רוצה לערוף. לקרוא את כתב האישום. לקרוא את כתב האישום! כתב האישום. מלכת הלבבות, אפתה עוגות, הכל ביום אחד. והכובען לקח אותן ואכל אותן לבד. ובכן, מהו פסק הדין? אשם! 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 ירפו את ראשו! רגע, רגע! צריך להציג את הראיות? הביאו את הראיות! הביאו את הראיות! יש כאן מגש עוגות, שתיים חסרות, גניבה... ירפו את ראשו! או לא, צלחו לי! שקט בבית המשפט! שקט! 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 אני אכלתי אותן. מה? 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 אני אכלתי אותן. היא גנבה לי את התה! וגם את שלי. לא נכון. היא כמעט הטביעה אותי. ואותי. היא אכסה לי את הארובה. זה... היא חטפה את התינוק שלי. היא העיפה אותי בביתה. היא אשמה. ייצרו אותה. ירפו את ראשה. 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 החישוב הלוגי. אין חיילים, אין מלכת לבבות. זה היה רק חלום. מאוחר. כדאי שאחזור הביתה.